היי, שלום, אני אביחי ביטון, בוגר החוג למדעי החי במכללת תל חי, במקור מירושלים. כרגע אני מתגורר בצבעון, שם בניתי את ביתי עם אשתי וביתי הקטנה. אני מסיים ברגעים אלו תואר שני בביולוגיה ימית, וכרגע אני עובד כחוקר בדגי הדן. אז אני חושב שמה שמיוחד במכללה הזאת, בניגוד למקומות אחרים, זה באמת כל הירוק שמסביב, הנחלים, שהם באמת משרים אווירה כל כך נעימה ללימודים, והדבר שבאמת הכי מייחד את תל חי, לדעתי, זה המרצים הכל כך פתוחים, שאין חשש לבוא ולדבר עם מרצה, אין דיסטנס, אפשר להרים טלפון, יש מרצים שאני עד היום בקשר איתם, מגיע אליהם הביתה, פשוט כיף. אז אני חושב שלמקצוע שלי כיום, בתור אחד שהוא אוהב טבע, אז הלימודים בתל חי תרמו לי מאוד בכך שהגעתי בתור בן אדם חובבן שאוהב טבע, אוהב חיות, ופתאום ככה אני נכנס לעומק ומבין באמת תהליכים שקורים בין בעלי חיים, אינטראקציות, וממש נכנס למיקרו, ממש הופך אותי מחובבן למדען. אני אביחי, בוגר החוג למדעי החי במכללת תל חי. אחלה משפט, אה?